לכאורה עלולה קריאת פרשת כי תישא לגרום לייאוש, לדיכאון רב. אנשים כל כך גדולים חוטאים בחטא כל כך נורא. כלל ישראל יצאו ממצרים. 10 מכות, קריאת ים סוף. הם ניזונים מהמן, שותים מבערה של מרים, חוזים בניסים מופלאים, ובמעמד הר סיני, ואף על פי כן, תקופה קצרה לאחר מכן, חוטאים בחטא העגל, עד כדי שהם רוקדים סביב העגל, ואומרים, אלה אלוהיך ישראל אשר העלוך ממצרים. ואנשים כל כך גדולים יכולים לחטוא, אז מה נאמר אנו? קצת מייאש, אבל האמת היא שפרשת כי תישא היא הפרשה המעודדת ביותר שיש. ואבוי וזור את עבדל חזר אמרו לנו, לא חטאו ישראל בעגל, אלא כדי לתת פתחון פה לבעלי תשובה. הקדוש ברוך הוא יכל למנוע מהם לחטוא בחטא זה, אבל הוא לא רצה למנוע מהם, כדי שבעתיד כל אחד יוכל לומר, גם אני יכול לעשות תשובה, והקדוש ברוך הוא יקבל את תשובתי. כלל ישראל היו ברמה עצומה, נשגבה מעין כמותה, הם נפלו מאוד מאוד עמוק, אבל הם עשו תשובה, והקדוש ברוך הוא קיבל את סליחתם. כל אחד יכול לחזור בתשובה. אין לך פרשה מעודדת מזו. אין לך מקור לתקווה גדול מזה. כלל ישראל היו אנשים עצומים ברמה הגבוהה ביותר, והם נפלו אל התהום העמוקה ביותר. ואף על פי כן הם עשו תשובה, והקדוש ברוך הוא קיבל את סליחתם. מכאן שכל אחד יכול לעשות תשובה, והקדוש ברוך הוא יקבל את סליחתו.